שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הוידאו היומית של חברת טריידנט לתאריך 26 בינואר 2011. על הפרק היום, המדדים נעולים בקופסת מחירים. מה עם הרמות הטכניות עליהם צריך להסתכל בקפידה? איזו מניה היא המעניינת ביותר למסחר היום? ומה עשו המניות לאחר נעילת המסחר? אז קדימה, מתחילים. קוראים לזה הצלה של הרגע האחרון, הצלה מהקו. זה בדיוק מה שקרה בשעה האחרונה, אתמול בוול סטריט. כאן צד ימין, גרף חמש דקות של תעודת הסל של הספיי, שעוקבת אחרי מדד ה-SNP 500, בצד שמאל, יש לנו את אותו מדד, רק על גרף הדיילי, הגרף היומי. הבורסה פתחה בנרפות ותשישות, והמשקיעים מכרו את המניות. Uh, המניות נסעו למטה על רקע נתונים שפורסמו בבריטניה והצביעו על התכווצות הכלכלה שם. כמו כן, לפני הפתיחה פורסם מדד קייס שילר לבדיקת מחירי הדיור בחודש נובמבר והוא ירד בלמעלה מ-1.5%. לא התחלה מזהירה, אלא שמהר מאוד לאחר הסל-אוף שהגיע לתוך הצהריים הסוחרים נזכרו במדד אמון הצרכנים שפורסם בשעה 10 היה חזק מאוד והפתיע לטובה וחזרו לקנות מניות. ככה וול סטריט הצליחה לבצע קמבק, סליחה, משמעותי, חזרה לקו האפס. השוק מחכה היום להודעת uh, הריבית. Uh, ועדת השוק הפתוחה התכנסה אתמול, כבר ביום uh, שלישי, ותפרסם היום את הודעתה. בינתיים המדד נדחס לטווח מחירים שבין 130 נקודות, המספר העגול מלמעלה, כאן בצד שמאל על גרף הדיילי, לבין רמת 127 הנקודות מלמטה, הנמוך של שבוע שעבר. זוהי קופסת לחץ של מחירים שמכילה את כל תנועת המחירים בשבועיים האחרונים. פריצה של קופסת המחירים הזו לאח... לאחד הצדדים תיתן לשוק את האפשרות לתפוס את הכיוון הבא. אני מזכיר לכם, אחת מהמטרות של תוכנית ההקלה הכמותית 2, ה-Quantative E�ינג 2 של הבנק הפדרלי, במהלכה הוא רוכש אג"ח בסכום של 600 מיליארד דולר, הינה להביא למחירי מינויות גבוהים. התוכנית נוחלת הצלחה עד כה, ואין מי שמוכן ללכת נגד ה-Federal Reserve, זו למעשה אחת הסיבות לתנועה הפנטסטית של המגמה למעלה בחודשים האחרונים, כרגע לא נראה שזה עוצר. בואו נראה בסיכום יומי איך המדדים סוגרים את המסחר אתמול. אז יציבות בסיום המסחר, הדאו ג'ונס סוגר סביב האפס, גם ה-S&P 500 וגם הנסדק. אתמול בערב הנשיא אובמה נשא נאום חשוב לאומה האמריקנית שצפוי היום להשפיע על המסחר בנאומו באולם הענקי של בית הנבחרים מול מאות מחוקקים, שופטי בית המשפט העליון, שרים ומפקדי הצבא, מיצב עצמו אובמה כמנהיג פרגמטי, הוא דיבר על מאמץ משותף להעלות את המשק האמריקני על פסי צמיחה, לכווץ את שיעור האבטלה, לתעל השקעות למדינות מתועשות באירופה ובאסיה, וכן להשקיע בשווקים מתעוררים, בתשתיות, בטכנולוגיות ירוקות, בהרחבת שירותי פס רחב באינטרנט ובחינוך. אז אלה הדברים שצפויים היום להשפיע על המסחר. בואו נעבור ונראה, נציץ למניה המעניינת ביותר שלנו היום במסחר, בדו"ח המניות של טריידנט. ואנחנו מדברים על מניית דיסני. אוקיי, okay. אז יש לנו כאן את מניית דיסני. דיסני אנחנו שכרנו בחודש שעבר, בעצם זה היה הטרייד הראשון שלנו לשנת 2011, כאשר היא פרצה את רמת ה-38 דולר. דיברנו על התצורה הפנטסטית של דיסני קאפ אנד דנדל. את הצורה שהתפרסה על פני מספר חודשים עוד אה, באחד הסקירות אה, לפני מספר שבועות הייתה לנו כאן פריצה, יופי של פריצה המניה עשתה שני דולר למעלה שימו לב מה קורה עכשיו בדיסני המניה ירדה קצת למטה, נתמכה בממוצען 20 העולה וכרגע מייצרת לנו תבנית קאפ לפריצה מעל 40 דולר היא בימים האחרונים ממש יושבת על ה-40 דולר צפויה לפרוץ בכל יום אני כמובן ארצה להיות שם מעורב הן במסחר סווינג והן במסחר של דייטריידינג אז דיסני מעל רמת 40 דולר שימו לב לכך בואו נעבור למסחר שלאחר הנעילה ונראה איזה מיניות קיפצו למעלה או למטה ויהיו מעניינות להיום והמנייה הראשונה היא מניית uh, האינטרנט uh, יהו, שדיווחה לאחר הנעילה, היא יורדת ב-2.2 אחוזים. החברה הנמיכה את התחזיות למכירות ברבעון הראשון של 2011 לרמה של בין 1.02 ל-1.08 מיליארד דולר. במהלך הרבעון הרביעי, יאו הרוויחה 312 מיליון דולר מעל לציפיות וול סטריט. אבל עוד פעם, מניה, חברה שמנמיכה את התחזיות חוטפת, יאו, למרות הוצאות טובות, מינוס 2.2 אחוזים. מניות חברת התקשורת, JNPR, יוניפר. הן מנטרות ב-2.2 אחוזים. החברה דיווחה על עלייה ברווחים לרמה של 190.2 מיליון דולר, קצת מתחת לציפיות. מניעת חברת הקולג'ים, דברי, דיווי, קופצת אה, למעלה, בהחלט תהיה אה, תיאמנט למסחר היום, היא מזנקת ב-4.3 אחוזים. החברה הודיעה כי ברבעון, כי הרווחים שלה ברבעון האחרון עלו ב-22 אחוזים, לרמה של קרוב ל-90 מיליון דולר מעל לציפיות האנליסטים. ולבסוף... מניית חברת הביוטק גיליד, GILD, הם יורדים ב... קרוב לשלושה אחוזים, לאחר שהחברה מדווחת על רווח שגבוה בסנט מציפיות האנליסטים, אבל המשקיעים לא אהבו את העובדה שה-FDA הודיע אתמול כי הוא צריך מידע נוסף על מנת לאשר תרופה של החברה לטיפול בנגיף ה-HIV. אז היום המשקיעים יחכו להודעת הפדרל רזרב על רמת הריבית במשק, ההודעה תצא בשעה 14:15, הריבית לא צפויה להשתנות, אבל המשקיעים יחפשו מבין השורות להבין כיצד הבנקאים תופסים את הכלכלה ומהם המגמות לחודשים הקרובים. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום ולהתראות בדוח המניות הבא.